אז אנחנו אוחזים בסעיף ג' פה של המים. אז מה דיברנו פה? דיבר על העניין של תרס הבעל שם טוב. שזה היה בתרס הקדומה לכלולוס הביור של סעיף י'. אז הקודה היא, מה שרואים מתרס הבעל שם טוב, שם הוא מדבר ונגיע לענובה שלא יבין קיימו, שזה גורם את החום בית המקדוש. שבזה מבינים איך צריך להיות ועושו למקדוש. אז הם מדברים פה בסעיף י' הווידה שיהודי עושה שעל ידי ועושה למקדוש הוא בונה את הביס המקדוש בנפש ועל ידי זה פועלים את הביס המקדוש בפייל מה יהיה הווידה? מה אנחנו לומדים מתרס הבעל שם טוב? אז לומדים מזה שני פרוטים עניין אחד לומדים שהווידה סעודו שיהודי מתפלל ולומד תרא אז הוא פועל תספס עיר בכל העניינים באילומס בנשומס ובמלוכים וכל אילום ואילום לפי עניוני יש פה המשוך הסליקוס ולעידור כיסא והשם טוב גם כן אומר שאפילו מלך גודל ונירו והדיוק מלך גודל ונירו זה שזה הולך על האיסנסוס עצמיס על המלכוס כפי שזה מושרש בעצמוס שזה הבחינה של ניסאווה הבחינה של סבב כל העלמין הבחינה של מיילום משייכס לילומס על הבחינה הזאת, גם בזה, זה מה שנמשך על ידי אבידוסם של ישראל. שזה מה שאמרנו, שזה שני הפרוטים שאנחנו לומדים פה בבוסלגני, בפרט בסעיף י' שעל ידי איסקפיה ואיסבכה, נמשך בחינה של עיר של המיילא משייכוס לאילומס, אסטלק יקורא דקודשו בריחו. שהפשט אסטלק יקורא דקודשו בריחו, הכוונה שזה בחינה של המיילא משייכוס לאילומס, כולו עולמי בשווי, ויחד עם זה, זה גם כן באופן שזה פוסיף תספס עיר בכל אילום ואילום לפי עניוני הבחינה של ממה לכל העלמין. שני הדברים האלה נמצאים בתרס הבעל שם טוב. אז לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, סעיף ג' רק להגיד שתי פרטים או שלוש שלא הגענו להסביר, זה עוד נקודה שיש בתרס הבעל שם טוב, שהוא אומר מרויף קויל. הלושן של הבעל שם טוב זה שהבן אדם שמתבונן איך שעל ידי אבידוסי, הוא משפיע בכל העניינים האלה אז זה יעשה שהבן אדם יעבוד את הקדוש ברוך הוא ויראה ובשמחה וטוב לבוב מרויף קויל דיוק מרויף קויל זה גם כי מדויק כל דבר תרס הבעל שם טוב מדויק מה הפירוש הזה מה הדיוק שאומר שהשמחה של בן אדם בעבודת השם יהיה מרויף קויל אז הרב אומר כי זה קשור עם מה שלמדנו גם לפני זה בהמשך בבוסי לגני בסיף זיין הרבה, פרידיק הרבה שם מדבר על העניין של קויל מדבר ונגיע לבחינה של יוד שאומרים שעל ידי שם מדבר בריחוס על האותיות קרש, שקר שזה אותיות קוף ראשין שיש את ההבדל בין הרש והדלת שהרש זה קליפה ודלת זה קדושה שההבדל בין רש ודלת זה היוד הוא כותב שם בבא מיימר שהיוד זה ספירס היסוית שעל זה נאמר כי קויל בשומיים ובאורץ שספירס היסוית נקרא קויל כי היסוד כולל את כל הספירס ואת כל העניונים היסונאילים, והוא ממשיך את זה במלכות, זה העניין של ספירס היסוד. וזה הקויל, שכשיש את הביטול, כמו שיין כבובינו אמר, יש לי קויל, שהיה אצלו עניין הביטול, הביטול של יהוד, הביטול של עזיר הסגרמה, הביטול הזה קיילי להמשך את היסוד, שעדי זה נמשך עם כל הגילויים של אילום אבו, ויהוד ניברו אילום אבו, שזה כולל אצל יינים, כל הגילויים, כל הטיינוק של המיילו. אבל כשחסר את היוד, חסר את הביטול, אז ולראש אין קויל, יהיה ראש, ריש, זה עניין של, של ישו, של קליפה, שהביטול של אומה זה, שעל ידי זה אין קויל, לא נמשך הבחינס קויל. זה הוא דיבר במאמורים הקודמים. אז מזה אנחנו מבינים, מבינים שהבחינה של קויל זה בחינה נעלית ביותר. משוך עשה ישראל, שבזה נמשך כלולוס הגילויים של אילם הבא וכל התיינוגים של המיילה. אז זה הדיוק בתרס הבעל שם טוב, שבן אדם מתבונן שעל ידי אבידוסי, הוא ממשיך לא רק את האילומס, הוא ממשיך את המלך גודל ונירו, את הבחינה של למעלה מאילומס, וממילא אבידוסי יהיה בשמחה וטוב לבוב מרויף קויל, הרבה יותר מרויף קויל. זאת אומרת, זה המיילה שיש באבידוס האודום, שהוא ממשיך מהבחינה של מלך גודל ונירו, שזה בעין הריך, למעלה מכל העניין של רויף קויל, ובזה גופה הוא ממשיך את זה בכל האילומס. אז זה, זה עוד, עוד ועוד פה בתרס הבעל שם טוב. עכשיו, עוד נקודה שרואים את כל מילה מדויק, הרי בכלל, המיימר של הרבה, זה, רואים איך שהרבה פשוט לוקח את הסעיף של
של המים של הפרידיק הרבי, והוא מסביר את זה באופן הכי עמוק והכי רחב, ומוסיף בזה עימק והסבורה, ומערך שכל מילה מדויק. אז יש לימה, אפילו שזה לא מפורש, אבל אולי יש לימה שזה, שהרבי מדגיש פה שיש שתי עניינים שפועלים בעבידה. גם פועלים את העניין של המשוחס העצמוס, המשוחס של, של הכולם ממשו, בבחינה של סבב כולם, וגם שזה נמשך בכל אילון ואילון, לפי עניוני, שתי הנקודות האלה, שהרבא אומר שזה בעצם הבסיס של סיף יוד, אפשר להגיד שבמיימר של הפרידיק הרבא, אולי זה הפירוש בהתחלת הסעיף, אם תסתכלו בסעיף יוד, של הפרידיק הרבא, הלשון, שהוא אומר, הסתלק בשורה השלישית, הסתלק יקורת וקודשבריחו בכולו אלמין, והוא מסביר, שנעשה ישרן אוהר, דהוהר מאיר בגילוי. זאת אומרת, מה שהוא אומר פה זה, שהאבידה של הבן אדם פועל, הסתל לקרוא את שוב כולו עולמין, והוא מסביר מה הפירוש, שנעשה ישרן אוהר, דהוהר מאיר בגילוי. אז אם אנחנו חושבים, אז יש פה לחיר שתי פרטים. נעשה ישרן אוהר, זה הפירוש לחיירה, שנהיה אור יותר נעלה. פשטו זה הפשט ישרן אוהר, אור יותר גבוה. זה העבוד של... של יקור הדקות שבריחו, הבחינה של הראש של המילה משייכס לילומס, עיר הסבב. ולידור גיס, זה שהוא אומר, הוא עיר מר בגילוי, זה ועוד לא בהישרין של העיר, אלא בגילוי של העיר. כמה זה חודר, כמה זה מתגלה. שזה עבוד ש... שמתגלה בפנימיוס, שבכל אילום ואילום, לפי עניוני, כי העיר הסבב כל העומין יכול הרי להתגלות באופן של סבב. כמו שאמרנו, באופן של הסתלק, באופן של רממוס. ואז זה פועל ביטול בעולם, זה לא מתגלה בגילוי בפנימיוס. להפך, זה נשאר באיפה של רממוס. כאן הדיוק הוא גם שישרנו ישעור יותר נעלה, וגם שזה נמשך בגילוי בפנימיוס, שזה קשור עם אבות השני, שאומרים שבכל אילום ואילום לפי עניוני, גם בהפרוטים שבו נעשה טייס וסגילוי נהיה גילוי ליקוס. אולי זה שתי הלשונות שאומר פה במים של הפרידיק הרבי. זה אבות אחד, וגם כן עוד דיוק, אם כבר מדייבים על דיוקים, מאוד מדייבים הדיוק פה, שהלשון של הפרידיק הרבי זה יותר מוכל למטה, אז אומר, וזהו בוסי לגני לגנוני, תסתכלו בשורה עשירית ברך, כן, הוא כותב, וזהו בוסי לגני לגנוני, למוקם שויו איקרוי בתחילו, שזה הפירוש, בוסי לגני, שהווידה הזאת, שיהודי פועל, שהוא ממשיך את הקודש ברוך, על יסקפי ויסבכי, שויו איקרוי בתחילו, והוא מביא, דתחילה סקבונה בבריאז ויסבו, סיילה משסב, קודש ברוך לתחתן, שתחילה סקבונה, של הקדוש ברוך הוא בכל בריאה עשה אילומס, זה העניין שניסה בקדוש ברוך הוא להסתדיר בתחתינו. אז יש פה דיוק מאוד פשוט, לכל אחד שלא קורא את הפרק פה, זה אף פעם לא כתוב כזה לשון, מה זה תחילה סקבונה? תמיד הלשון זה תחילה סקבונה. ככה לשון גם כן בסעיף א', אם תסתכלו בבוסי לגני, של הפרידיק הרבי, בכל המקום המורון זה ככה, אבל גם כי בוסי לגן עצמו, בסעיף א', הלשון זה תכליס הכוונה, בבריאה סיסאו וסיילם, כמדומה נקרא לשון בטניה גם כן, תכליס הכוונה, זה הלשון תמיד. וכאן, נפס הלשון זה תחילס הכוונה, זה לא לשון רגיל בכלל. אז בפשטו זה נראה כאילו, הוא משתמש עם אותו מטבע, עם אותו לושן סיגנן, מהלושן של המדרש, איקרי בתחילו. מכיוון שהמדרש פה אומר, בוסי לגני לגנוני למוקים שיהיה יקר בתחילו, תחילה, הכוונה תחילה סבריה, לפני חטא צדד, שאז היה יקר שכינה בתחתנים, אז זה הוא מביא, הלשון הזה, תחילו. תחילה סכוון, כאילו שיקר בתחילו, זה לא רק תחילו בתחילה סבריה, תחילה סעולם, אלא גם שזה היה תחילה סכוון, אז כאילו, זה היה בהתחלה, כאילו מטבע הלושן שהוא משתמש ככה משמע אבל אפשר להגיד שלפי אבות אולי אפשר להגיד שהמיימר של הרב בא להסביר גם את זה שזה שהרב אומר פה במיימר בסעיף בייס שיש כמה טיימים בבריאה עשה אילומס הרב הרי מביא דיברנו על זה בשיעור הקודם שיש כמה טיימים בבריאה עשה אילומס יש את הטעם של לסגר לו כחיסו, ולהיטיב לברוב, יש טיימי הבריא. וניסה וזה למעלה מכל הטיימים. זה אבות שהרב דיברנו שהוא הקודם, שאבות של ניסה וזה למעלה מכל הטיימים. זה לפני טיימי, לפני מדרגת, למעלה מגילויים, בעצמוס, ששם לא שייך לשאול קושי, ממילא לא שייך לשאול להגיד טעם, זה אבות של ניסה. אז אולי גם זה הדיוק, תחיל עשה כבון, זאת אומרת, זה ההתחלה של כל הטיימים, תחיל עשה כבון. לא רק
איך אומרים? איקר בתחילו, מוקים שהאיקר בתחילו, הכוונה בתחילו, תחילה סבריה, בזמן. יש, לפני חטא צדה, אז בתחלת הבריאה, אז הקדוש ברוך היה איקר שכינה ותחתינו מעיסים. אבל כאן הדיוק הוא תחילה סכוונה. זאת אומרת, גם בכוונה סבריה, איך שזה אצל הקדוש ברוך הוא, אז בכוונה סבריה יש כמה וכמה דרגות. יש איך שכוונה סבריה נמשך כבר בתוך הגילויים, ששם יש טיימים. איך שזה מגיע בחסד, להיטיב לברוב, איך שזה מגיע מצד, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, לסגלוס כחיסוב, בכל דרגי ודרגי יש את הטעם, מה הטעם, מה השלימו שהבריא פועל בדרגי הזאת. אבל מה זה תחילה שהכוונה? תחילה הכוונה בעצם של מיילא מכל הגילויים. שם זה התחלה, זה הכוונה הראשונה, יותר עמוקה, זה העניין של ניסה ולסלוב את השתיני. זה הדיוק הלשון, תחילה שהכוונה. קופונים, נחזור לענייננו. אז זה הנקודה. אז מה אנחנו מסבירים עד פה? שעל ידי עבודת סודום, יסקפיה ויספחה, אז פועלים את הבוס אלגני, שיש ממשיכים את הקדוש ברוך הוא פה בעולם, וזה גוף. העניין של הסתלק קורד קודשא בריך הוא, המשוחס העצמוס, המשוחס הסבב, המשוחס של הלב של מיילא משחרס לילומס, וזה ממשיכים בתחתינו פה למטה בעולם. מה ממשיך הלאה הרבה בסעיף ג' עכשיו לפי זה הוא הולך הלאה לעניין של הישבס בגני כמו שאמרנו שהמיימר סעיף י' זה הסיום של המיימר הישבס בגני אז כמו שדברנו בשיעור הקודם גם כן מה מוסיף הישבס בגני לגבי בוסי לגני שהישבס בגני זה בוט של לושן רבים זאת אומרת, זה מה שאנחנו אמרנו פה, שזה לא רק המשוחס הסבב אלא שממשיכים אותו בפרוטים בעניין של ממלא שזה הבוט של גני עם לושן רבים אז זה ההמשך המיימר הלאה, שפשוט יקרה ממשיך את הסיפיות, ואומר שהישבת בגן עם החבירים יקשיבים לכלך השמיעיני. הפוסוק הזה, יש בזה כמה פירושים. אז כמי שאתם רואים פה במיימר, הוא מתחיל להגיד שיש גימל פירושים, ובפייל הוא מביא רק שני פירושים. גם ככה הרב אמר במיימר, כשהרב אמר את המיימר, אפשר לשמוע בהקלטה, אז כשהרב אומר את המיימר, הוא אומר שיש גימל פירושים, ולפייל אומר רק שני פירושים, כי ככה זה גם כנצל הפריד יקרה בשתי פירושים. מה עם הפירוש השלישי? אז זה רב מסביר בפברניה. עכשיו זה בשלח כמדומן. יש פירוש שלישי, שזה העניין, ובכסבייד הרב מביא את זה מאוד יותר, אם אתם מסתכלים בכסבייד, הרב מביא את שלושת הפירושים. אז מה זה? אז קודם כל נדבר מה עם השני פירושים שכתוב במים. אז פירוש אחד אומר ככה, היושבת בגנים, זה הולך על גנים. בגנים יש כמה גנים? כלול זה שתי גנים, גנים אל גנים נתחת. אז זה הפירוש גן עם לושן רבים, גן עדן אליין, גן עדן התחתן, שם נמצאים נשומס, חברים, חברים זה הנשומס שבגן עדן, למה הם נקראים בשם חברים? אז כמו שהרב אומר, שהעניין של חברים זה, הוא מביא, המפריד יקרב אומר בסוגריים, שנשומם מנשומם נאצלס. מה זה הלשון הזה? הלשון הזה, זה במיין אלושן, זה לא פוסק, זה כתוב במיין אלושן. אומרים את זה בנוסח של האויל, אומרים שהרבה פעמים נשומם נשומם נאצלס הוא כגדיל בשלשלס, הוא כאונוף באילון, חבוקו, דבוקו, כל מיני לשונות מה זה אומר? מיינו לא שמדברים, נמצאים על האויל של הצדי ואומרים שאנחנו באים לבקש מהצדיק עם כל מיני בקושס מה הקשר שלך שאתה בא לבקש מהצדי בקושס? אז זה אומרים כנשומם נשומם נאצלס יש קשר בין הנשומס כיוון שהנשומס ממשכים אחד מהשני, יש השטל של הוסבי הנשומס גופה, וזה גוף אומרים, נשומם נשומם נאצלס. אז אם תסתכלו, יש מיימר של הרבה, היושבס בגנים, טוב שני יוד א', מיימר השני שהרבה אמר, בסכול עשה נסיוס. שדרך אגב, זה מיימר מאוד חשוב ללמוד השנה, כי זה קשור עם סעיף יוד. שם זה המיימר היושבס בגנים, זה מיימר קצר, אבל זה מיוסד על סעיף יוד של המיימר בעיקר. מסביר שם את כל העניין של שבס בגנים, העניין של ציוויס השם, הגימל פירושים בצורו, זה המיימר שבס בגנים. שם יש האורי, והרבא מסביר את השלוש הלשונות של, שאומרים במיין הלושן. מה הדיוק? נשומם נשומם נאצלס, ואחרי זה אומרים כעץ, כגדיל בשלשלס דבוקו, וכענף באילון חבוקו, שלוש לשונות. אז הרבא מסביר שזה שלוש דרגות בנשומס.
שלוש בחינות בנשומת, נשומת באצילס, נשומת בבריאה, נשומת שיש כאילו בחינות שונות שיש בנשומת, כפי שהנשומת מבחינת אצילוס, הנשומת מבחינת צמח, מבחינת חי, מבחינת דוימם, זה כאילו בחינות שונות שיש בנשומת, וכאן הוא מביא דווקא את הלשון נצלס. ועל זה אומרים חברים. אז הרב מסביר, יש בזה דיוק, לא סתם כתב ככה, יש פה דיוק. הדיוק הוא נאצלס, כי מדבר פה על הבחינה יותר גבוהה, בחינת אצילוס. יש גן עדן, גנים. אז בדרך כלל אנחנו תמיד מדברים בחסידות, הבחינה של גן עדן זה רבייה. גן עדן, בדרך כלל בחסידות, גן עדן זה בעולם הבריא, בעולם היציר, גן עדן, גן עדן נתחנו. גן עדן זה רבייה. זה גוף, גן עדן שבבריא נקרא אילום, גן עדן אליין, אל תראה מה בטניה, פרק למטס. גן עדן אליין זה אילום הבריא, גן עדן מתחת, זה אילום היצירה. פעמים כתוב, יש גם גן עדן בעשייה, איפה שאלה מורישן היה. אבל באצילו זה לא גן עדן. אבל מה, יש איך שהגן עדן מאיפה הוא מגיע. הגן עדן, תקי בפייל, הגן עדן נמצא בביאה. אבל השירה של הגן עדן, זה באצילוס. כתוב בפוסק, כתוב מפורש. כתוב, ונוהור יצא מעדן להשקס הסגן, משום מפורד לבור ראשים. אומרים, נגיע לגן עדן, אומרים, יו נוהור יצא מעדן. אז מוסבר ברסידס. יש את הבחינה של עדן. עדן זה לא שם תיינוג. נחל אדונכו. עדן תיינוג. יש את הנוהור יצא מעדן. מה זה נוהור? זה האספשטוס, ההורש של העדן. להשקיס, זה הגן, שזה הגן שמקבל. אז, זה הגן שבביה, ששם יש האור, הנור, שיצב להשקיס הגן. אבל לפני שזה ירד, זה היה כלול בעדן עצמו. ועל זה אומרים, נאצלס, אצילוס. זאת אומרת, השיר של הגן עדן, כפי שזו באצילוס, הוא ממילא גם נגיע לנשומס. מכיוון שאומרים הלשון נשום מנשום נאצלס, הדיוק הלוש נצילוס דווקא, זאת אומרת שמדברים פה על הנשומס כפי שהם עדיין בבחינה הזאת, באצילוס, דרך נשומס שנשא אותו בתהוירוי, לפני שהוא ירד לביאה, מבחינת אצילוס. וזה העניין של חברים, שם זה המיתיס העניין של חברים. למה? חברים זה בלושן אחדוס. מכיוון שהעניין של חברים, לא של חיבור, עניין האחדוס, זה האחדוס האמיתיס, איך שזה יהיו רמי אחד, ירח, ירח, זה עניין של אילום אצילוס. אז במילא גם הנשומס שבגן עדן, זה הנשומס כפי שנמצאים באילום האחדוס, באופן, אז שם זה אמיתיס העניין של חברים. אמיתיס העניין של חיבור, אמיתיס העניין של אחדוס. על זה אומרים, הישבס בגן עם חברים, אפילו הבחינה הזאת, הנשומס כפי שהם באצילוס, שאז הם חברים מכל המעלות שיש בנשומת, באצילוס, ואף על פי כן, מקשיבים לכלך של נשומת שלמטה. שזה עבוד שאנחנו אומרים, איסקפי סטרחי, יש יהודי על ידי אבידוסי, למטה דווקא, תאיר ומיצה שמקיימים פה למטה, אז הנשומת הכי גבוהים, אז מקשיבים לכלך, השמיעיני, הם כאילו מבקשים, השמיעיני. מה פירוש השמיעיני? השמיעיני הכוונה היא שאני צריך את זה. אני רוצה לשמוע, זו סתם שמיעה. שהשמיעה הזאת פועל בו, טייס וסייר, טייס וסגילוי, גם בנשומת שבגן עדן. זה הפירוש הראשון. פירוש השני מוסיף, מה אומר הפירוש השני? שגנים, הפוך, גנים זה לא הגן עדן, גנים זה הגולוס. גנים של אחרים. זה הגולוס, באופן הכי נמוך של גולוס. יש גנים, מפוצה בגנים של אחרים. איך שבני ישראל נמצאים בגולוס, ובגולוס גופה נמצאים בגולוס הכי עמוק של, גנים של אחרים. אז כמו שהרב אומר במים האחר, פשט גנים בכוונה תיינוק, תיינוק של הלאום הזה. נמצאים במקום הכי תחתון של תיינוק של הלאום הזה, בקליפה סדרה, שזה אחרי שלך הגולוס. ושם באים ועושים מסקפיה, ובאים לבוטיק ניסיס ובוטיק מדרושיס. זה הפשט שבס בגנים, שאף על פי שנמצאים בגנים, צאים במים מדומצים של גולוס וחשר, ואף על פי כן יהודי, כפי שהוא במקום הזה, הוא יורד, הוא נמצא, הוא עושה, הוא גזקפיה והוא מגיע ללמוד תירה ולהתפלל בתכניסי בוטם מדרושיס. אז על זה אומרים חברים, מקשיבים לכלך, כאן הפירוש חברים זה מלוכים. המלוכים נקראים חברים גם כן. למה המלוכים נקראים חברים? נגיע למלוכים, הפשט חברים זה לא חברים כמו שאמרנו קודם. נשום נצלס, כי זה לא קשור. מה, כאן הפשט חברים, כאן הפשט חברים זה שהמלוכים גוף ובינם הם בחינס חברים. מכיוון שעל מלוכים אומרים שאין בו הם לקינא ולסינא ולתחרוס,
אלא מהמלוכים, שהם כולם נמצאים, כמו שאומרים בתפילה כל יום. כולם מקבלים זה, חתוב, מקבלים זה מזה, ונויסנים ברשות זה לא זה, שהמלוכים עובדים ביחד באופן של, של אחדוס. אז הם נקראים בשם חברים, אז גם המלוכים באים איפה? באים לנשומס כפי שהם בגולוס דווקא, במקום הכי תחתון, ומקשיבים לכלך, השמייני, הם גם כן מבקשים, הם רוצים לקבל מהתירומיצה שפה, הם פלים פה למטה. אז זה עבוד של הישמס בגן. עכשיו, אז בפשטוס, מה פרידיק הרב רוצה להביא עם, עם כל הפירושים האלה, עם הישבס בגנים, בפשטוס? כשלומדים את המים בפשטוס, אז זה המשך לכל מה שדיברנו קודם. זה עבוד של איסקף יסדרה, חיסת הלכות שוב לכל עולמין. פשטוס, כן? כמו שאמרנו קודם, מיילה עשה איסקף, כל המים של פרידיק הרב בא להסביר את המיילה של איסקף יסדרה, וזה רואים פה. שגנים של אחרים נמצאים בגולוס, נמצאים באיזה מקום של חשך, ודווקא שם, למה המעלה, למה הנשומת והמלוכים מגיעים לשמוע את התרא למטה? כי יש בזה מיילס, איסקפיה. ולכן דווקא תירוסם של נשומת פה למטה בעולם, באופן של גנים של אחרים, ואיפה של איסקפיה ויסבכה, זה פועל, זה תירו חשובה, שלכן כולם באים לשמוע את זה. זה פשט ופשט במים. אבל לפי מה שהרב לומד פה פשט, שזה החידוש של סעיף י', אז מה עבוד פה? זה עבוד של ממה לכל העונים. כאן זה האיסופיה של הישבש בגנים לגבי בוסי לגנים. זה מה שהוא מביא פה. שכל הפירושים שיוכים זה לזה, כל הפירושים שיש פה במים, מצד אחד מדברים על נשומץ, מצד שנראים על גנים. מצד אחד מדברים על, על לימוד התורה, מצד שני מדגישים שזה בגולוס דווקא, גנים של אחרים. מה רוצים להדגיש בזה? רוצים להדגיש בזה את אבות שעל ידי אבידוסם של ישראל הם פועלים לא רק להמשיך את היקורת דקות שבריחו המשוך עשה עצמוס, אלא עוד יותר שהם פועלים את המשוך באיפן שבכל אילום ואילום לפי עניוני. שהמלוכים, באנשומס ובאילומס ועד למקום ששם זה גנים של החיירים, שזה כל החלוקים האלה זה חילוקים שמצד הממל מצד השטל שלוס עד למטו מטו, זה מי למיילו מיילו נאצלס, מבחינת הצילוס עד למטו מטו במקום של גנים של החיירים ובכל מוקם לפי עניוני ממשיכים גילו ליקוס. אז זה עבוד של, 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 של הטייס וסייר גם בנגיע לממל לכולם. אז על זה מגיע הרב עכשיו ואומר שיובן זה הפיטרס המגיד. מה יובן זה? מה צריכים להבין? אז מה המגיד מסביר? אז קודם כל נראה מה המגיד אומר, ואז נראה מה המגיד מוסיף בי, ומה על ידי תרס המגיד אפשר להבין מה הולך פה. אז זה הוא מביא בסעיף ג' בתרס המגיד. אז הוות של המגיד זה ככה. המגיד אומר, יש מים החזל, קשור עם פרשת בשלח, שזה הפרשת של י' שבט. כתוב, השם איש מלחומו, השם שמוי. זה הלושן של הפוסוק. הווה איש מלחומו, הווה איש מלחומו. כתוב על זה במדרש, שהקדוש ברוך הוא, רואים אותו בכל מיני, כאן הקדוש ברוך הוא איש מלחומו. הקדוש ברוך הוא איש מלחומו. במקום אחר, פרשת ישראל עם משפוטים, שם רואים, הירוס אליקי ישראל ותחז רגלוב כמייסי ליבנס הספיר כעצב השמיים לטויה. אז המדרש אומר, מה זה? כאן הקדוש ברוך הוא קוראים לו ואיש מחומו. שם קוראים לו פסב תחז הירוס אליקי ישראל באופן אחר. איך זה הולך? אז המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נראה לבני ישראל בכל מיני אופנים. בים נדמה להם כבוכו, איש מלחומו. ובסיני נדמה להם כזוקים מול הרחמה. זה היה כל מיני אופנים שהקדוש ברוך הוא התגלה. בים היה צריך להילחם עם, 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 עם המצרים, אז שם הקדוש ברוך הוא התגלה כמו איש מלחומו. במתנתרה, אז היה הסגלוס משמידס הרחמה של הקדוש ברוך הוא, אז הם ראו אותו כזוקים מול הרחמה. באמת רש"י מביא את זה גם כן בפרשת ישראל בעשרת הדיברות, אנוכי חווה אליקך. רש"י אומר, מה רש"י אומר על אנוכי חווה אליקך? רש"י אומר, לפי שבים ראו ישראל כאיש מלחום ובמתנתרה כזוקין מול הרח, רש"י מביא את כל המדרש הזה. לכן כתוב אנוכי חווה אליקך, שאל תחשוב שהם חס ושלום שתי רשויות,
שלא תחשוב שזה כאילו זה זה חס ושלום שתי רשות, הקדוש ברוך הוא זה משהו אחר, יש הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה שתי עניינים, חס ושלום, אלא תדע לך אני חווה לכך, זה אותו איבר שטר שכאן הוא ישמו חומר וכאן הוא מול רחמים. אז זה המדרש וזה כתוב ברש"י בחומש. מה המגיד אומר? אז המגיד אומר, יירש על המגיד, על ריסן כל תמונה. הרי מה אתם תראה, כתוב מפורש שלא יריסם כל תמונה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא בציור של שום ציור. אין לו שום ציור. פשיטוס. פשוט בתחת זה פשיטוס, למה הקדוש ברוך הוא לא בגדר ציור בכלל? להידר גיסה, ומילא לא שייך הקדוש ברוך הוא שום עניין של ציורים. כל שכם וקל וחומר שלא שייך שינויים. מהווה אלוהי שניסי. כאן הוא כזה ציור, כאן זה ציור. יש שתי עניינים, בכלל לא שייך ציור, ובפרט לא שייך שינויים. אז מה הפירוש? בים נדמה להם כבוכו, ובמטר נדמה כזוקי. זה השאלה של המגיד. האמת היא, הרי זה עצמו מה שרשי אומר. כן? הרי רשי אומר מפורש, כן? עונך הווה אלי ככו, שלא תחשבו שם שתי רשוי, אז תדעו לכם שעונך הווה אלי ככו. מה השאלה של המגיד? שלא משם להגיד, זה או גופה. אין אוכל נאמה. ודאי שזה נאי חווה אלי ככה, אבל לא גופה. איך בכלל שייך כל המושג הזה שנדמה להם? חייר, היה צריך לראות אותו איבא שלו, פשיטוס. כן? זה גופה שאלה. אם עלי בדי אמס, אז נאי חווה אלי ככה, הקדוש ברוך הוא פשוט בתכלס הפשיטוס, ובמילא לא שייך אצלו שום ציור, ובמילא לא שייך אצלו שום שינוי, אז איך באמת נדמה להם? אז מה היה פה? מה זה היה שקר? והיה דמיין. נדמה להם, זה דמיון בלבד. זה עניין אמיתי. אז הוא גופה, איך באמת נדמה להם, איך קרה באמת שכשהם היו במתנת בצרס מצרים, הם ראו את הקריאס ינסו, ראו את הקדוש ברוך הוא בציור של בוכו. וכשהיו במתנת תיר, ראו את הקדוש ברוך הוא בציור של זוקה. איך זה עובד? זה השאלה. אז על זה מסביר המגיד, מאיזו שבועות נפלא. אחד מייסיידס תירס הרב המגיד. מאוד מעניין שהאבות הזה של המגיד נמצא בכמה מקומות בתירס המגיד. באופנים שונים, עד כדי כך שזה התחלת תרס המגיד, גם כן יש על דרך זה, והרבא תמיד מדבר על זה, הרבה מהמורים של ראשי שונה, המורים שהרבא חוזר תמיד תרס המגיד, כי הרבא זה כוח מיוחד בעניין הזה. הרבא מדבר על תרס המגיד, אז זה אחד מתרס המגיד שיש הרבה, שהמגיד מסביר את אבות של ישראל עולו במחשובי. משל, מאב ובן. קדוש ברוך הוא, עם בני ישראל, זה עניין של אב ובן. ישראל עולו במחשוב. ועל זה אומרים, דוגמה, כמו באב ובן, אז אצל האב חקוק צורס הבן, זה הקשר של אב ובן. הבן נחקק בראש של האב. והחקיקה של הבן, בצור, במוח האב, זה בכל האופנים של הבן. כל פרוטי, הנוגס, הבן, הכל נחקק במוח של האבא. יש את העניין שהבן מגיע מהאבא, מדברים כנסת ישראל, נשאל את הרבה מהבטניה, נשומס מגיעים מהמוח האב. ישראל עולו במחשובה, שזה שירש הנשומס בכלל, שנשומס מושרשים בעצמוס, מושרשים במחשובה, במוח, והחוך מילו, שירש הנשומס, למעלה מכל האילומס, מכל הגילויים. ומינים לך. אבל כאן עבורת הוא, שגם הפרוטים של בני ישראל, איך שבני ישראל נמצאים, הכל כלול בקדוש ברוך הוא בכל הפרוטים, כמו אצל האבא. אז האבא, יש לו במוח שלו את חקיק הזה, הציור פונו שלו, בכל האופנים שהבן מתנהג. כשהבן הוא קטן, אז חקוק אצלו הבן קטן. כשהבן גדול, חקוק בן גדול. כשהבן מתנהג טוב, אז חקוק עליו בן בהתנהגה טובה. כשהבן מתנהג לא טוב, אז גם זה חקוק במוח שלו, כמו שהבן הוא באופן לא טוב. הכל חקוק במוח אחר. ככה זה גם כי בניגל הקדוש ברוך הוא. מה זה אומר? זה לא סתם אבות של חקוק. אבות הוא שאז הוא מתגלה, וזה בעיקר אבות. מכיוון שהציור של הבן נחקק אצל האבא, אז כשהאבא מתגלה אל הבן, הוא מתגלה אליו כפי הציור ש... זה כמו אבות של כמיים הפונים לפונים. כן? זה אבות כמו כמיים הפונים לפונים. שתוק, כמו מחסיד, סתם, כמו שאתה מסתכל במים, אז אתה רואה את הפרצוף שלך במים.
אז אם אתה עושה פרצוף כזה, תראה פרצוף כזה, פרצוף אחר, תעשה פרצוף שמח, אז הפרצוף השמח יתגלה במים. תעשה פרצוף עצוב, אז יתגלה פרצוף עצוב במים. זה עבוד שכמה פעמים. ולכן, על דרך זה גם בניגל הנשומס. שההסגלוס, מלמיילו, זה כפי איפה הישרוס דתת. על דרך מה שלמדנו במים הקודם, העניין של שרוס דת, ישרוס דליל. הציור של בני ישראל פועל למיילו, וזה מה שנמשך להם. וזה הפשט נדמה להם. זה עבוד, זה עבוד עמוק, עבוד נפלא. Yeah? זה הפשט נדמה להם. שאומרים שעל ידי זה שנשומס ישראל למטה היו באופן של נער, בוחור, ממילא למיילו, קודש ברוך הוא חקק בו, כנסת ישראל נחקק במחשבתי כביוכל צבא קודש ברוך הוא באופן של בוחור, ולכן ראו אותו כמו בוחור. וזה מה שהיה, זה מה שהוא מסביר המאגד, שיציאת מצרים היה לידו. בכל החמישים ימים האלה, מי יציאת מצרים עד מתנתרה, היה מאוד מהר, זה קרה, בתוך החמישים ימים האלה, היה ליד עשב ישראל עד שנהיה זוקי. היה קפיצה, כל הדרגות הם עברו בתוך החמישים ימים האלה. יציאת מצרים היה ליד, תינק שנילד, כתוב, כן? יציאת מצרים היה, לפני יציאת מצרים היה איבו, יציאת מצרים נקרא ליד עשב ישראל, יחזקאל הנביא מתאר את יציאת מצרים כמו ליד. וממילא היה עניין של הילוד, תינק שנילד. בים סוף היה כנער, וזה פשוט בוחו. בוחו כוונה צעיר, קטן. ולכן ראו את זה כבוחו. כי זה היה, עם ישראל היו אז במים מדומצב של נער ובוחו, ולכן גם ההסגלוס מלמעלה היה כנער ובוחו. אחר כך, היה מורו. העניין שהוא מסביר גם את זה. אחרי קריאת ים סוף היה מורו. מור הזה היה צריכים, היה צריך להיות עמתוק הסמיים מורים. אחרי שיש תקופה של מור, יש את העניין של מרירוס. עניין של מרירוס. אולי יש לא אמר. יש איזה המעבר שיש, בן בוחו. כן? התקופה הזאת שצריך, קופונים, צריכים לתקן את העניין המרירוס שאני עושה בתקופה אחרת. אז יש את העניין הזה של מור, מרירוס. ואז צריכים להמתיק את המים, להמתיק את המרירוס. וזה מה שקרה שם, אם תקוע מים. ויש ביור נפלא של הרבה באסיכה, בשבס בשלח, בסוף הקונטרס פה, יש את האסיכה, שהרבה מסביר איך שזה נגיע גם כן לכלול עושה מים. אבל זה נראה בהמשך, כי זה לא עדיין, אולי נדבר על זה אחרי זה. הקופונים היה והאם תקוע מים. אחרי זה הגיעו למתנתר, הם כבר היו זוקן, זה שקונו חוכמה. זוקן, הכוונה, לא זקן, סבא. זוקן, הכוונה, זוקן, מבוגר. זוקן זה שקונו חוכמה, שנהיה אצלו, מה שנקרא, שנהיה מדולו, מצ'ולו, נהיה גבר, נהיה בן אדם, נהיה זוקן, זוקן מול חוכמה. ולכן, אז הם היו בקבול הסתיר, יכלו לקבל את התיר. אז מילי יוצא שזה הפשט. זה לא, ודאי שלא יריסם כל תמונו, ודאי שהקדוש ברוך הוא פשוט בתכלס הפשיטוס, הוא אין סוף ובלי גבול. אבל יחד עם זה, לפי הווידוסם של ישראל, מכיוון שישראל הם חקוקים במחשבתם של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מתגלה להם, נדמה להם, ההסגלו של הליכוס, לפי איפון הווידוסם של ישראל. מה אנחנו רואים את ערס המאגיד? אז כאן מגיע עבורת עצום של הרבי. רגע, לפני שממשיכים עבורת של הרבי. המאגיד מוסיף. עד כדי כך, אצל הקדוש ברוך הוא חקוק בני ישראל בכל מצב שהם נמצאים, שאפילו כשבני ישראל הם במים מדומצב של צויו, חמונו ליצלן, של חייר איזה מצב של בני ישראל בזמן של גולוס, גם זה נחקק אצל הקדוש ברוך הוא. גדל לא אבא, כמו שאמרנו אבא בן, גם כשהבן לא מתנהג טוב, גם זה נחקק אצל האבא. אז גם העניין של בני ישראל כפי שממצא בלתי רוצוי על דרך גנים בגנים של אחרים מצב של צויו, אז גם זה נחקק אצל הקדוש ברוך הוא, שלפי זה מסביר המאגיד באופן נפלא, זה הפשט רוחץ הווי צויאז בלי ציין. אומרים את זה על הגולוס, רוחץ הווי צויאז בלי ציין. מה הפשט רוחץ הווי צויאז בלי ציין? כתוב כמו שמלך אל תראה מביא בתניה בגרס הקדש, סימן חוב בייז, אל תראה בן וווי, שכמו מלך רוחץ את הצויו בנויקות, לפעמים, כן, ילד קטן, אז יש צויו, יש לכלוך.
וזה האהבה הגדולה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שזה כל העניין של, מדברים על זה ונגיע לעניין של חום בית המקדוש, ותשעה באב, שזה הרוח הצבא את בני עשרים, הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא נותן עונש, כמו אבא שמנקה את הבן שלו, הקדוש ברוך הוא מנקה אותם, זה הפירוש הפשוט. רוח הצבא ישראל מצרים, הקדוש ברוך הוא מנקה את האוויר שלנו על ידי כל זה העניין של הוויינס, שהקדוש ברוך הוא מנקה על ידי איסורים. זה פשטס הפשט. מה החידוש של המאגיד? הקדוש ברוך הוא עצמו מתרחץ. רוח הצבא ישראל מצרים זה מכיוון שכל הנגוסים של ישראל, כל המצבים של בני ישראל, הכל מצטייר כביכול למעלה. אז גם כפי שבני ישראל הם צויאס מצרים, גם זה מצטייר למעלה. אז רוח הצבא את עצמו כביכול, הוא רוחץ את הצויאס מצרים שכביכול נדבק אליו, מכיוון שמצטייר אצלו הציור של בני ישראל, גם כפי שהם במצב של צויאס מצרים, אז הוא כביכול רוחץ את עצמו, וזה פועל גם כן פה למטה, את העניין של רוחץ מצרים בפועל למטה. רות עצום, פה למטה, בהאור כתוב שהאור 42, שהרבה בכה כשהוא אמר, היה, אפשר, כן, אפשר לשמוע בהקלטה, שכשהרבה אומר את המילים האלה, זה הרבה כאילו, היה מתרגש, זה וות חזק מאוד, עד כמה נגיע אצל הקדוש ברוך הוא, כמה חיבוסם של ישראל, יש אפילו מצב כזה, גם זה חקוק למים. כל זה תרס המאגית. ככה לשון של המדרש. למה זה? זה שתית עם מדרש. על כל פונים, מה הוות של הרבי, אבל זה המאגיד. מה המאגיד מוסיף ביור במים? זה וות נפלא, איך הרבי לומד פשוט מהמאגיד. מה אנחנו רואים בתרס המאגיד? רואים, מצד אחד רואים את הוות של שינויים. וות של ממלא. אומרים שיש את המצב של בוחור, יש את המצב של זוקן, והקדוש ברוך הוא מצטייר, זאת אומרת נמשך, מתגלה, כמו שאמרנו, כמיים הפונים לפונים, בכל מוקם, בכל מדרגה לפי עניונים. זה ועוד שממה לכולנו. להידוך יש אבל, מה המגיד אומר? נחקק. יש פה דיוק נפלא, שאומרים שזה נחקק. שזה נחקק אצל הקדוש ברוך הוא הציור של הבן. מה הדיוק נחקק? חקיקה. חקיקה הרי, חסידים מסבירים שחקיקה זה עניין של עצם. הוות של חקיקה זה הוות של עצם. חקיקה זה לא דבר נסף, זה חסידים מסבירים, הבדל חקיקה לכסיבה. כסיבה זה כמו דבר נסף. חקיקה זה עצם, זה כמו אותיות שחקוקות באבן, שאז אין שם שום דבר נסף. למי לא בליכוס מוסבר במיימורים תמיד? אבות של חקיקה, האמת היא למדנו את זה גם בהמשך, למדנו סמכי כל אבות של רישו מנוסה דמלכה, גוליב גליפו ותאירו אלוה, חקיקה. יש את הבחינה של חקיקה, חקיקה זה לפני הצמצום. חקיקה זה בעצם. אני חסיד את נברים, הבדל באיסי אקסיבי זה חקיקה, איסי אקסיבי זה דרגות של אחרי הצמצום, סדר שטר שלו. שם זה בחינת מציאס, קיילים, איסי אס, שם זה אקסיבי. חקיקה זה שאין כאן שום דבר נסף. לכן זה משל על האסס כמשל. אבל דרך זה מנהיגה לנשומץ. מדברים פה חקיקה, בעצם. אז יש פה אם ככה חיבור של שתי הקצוות. מצד אחד אומרים העניין של פרוטים, ציור. מדברים פה עניין של ממלא כל העם, עניין של ציור. כבוחור, כזוקן, אפילו צוי אז מהציין, זאת אומרת, יש פה כל מיני שינויים, שזה עניינים עכשיו קודש ברוך הוא מתגלה באיפן של ממלכו, באיפן של ציור. ויחד עם זה אומרים, איפה זה נגיע, איפה זה נמצא, זה נחקק אצלו, חקיקה, זה בעצם שלמעלה מסדר שטר שלו, זה בעצם, בסייבה, עוד יותר, בעצמוס, בניסה ובעצמוסי. וזה מה שמתגלה. מה הפירוש אם ככה יוצא? שעל ידי בני ישראל אנחנו ממשיכים את הקדוש ברוך הוא פה למטה, שני הדברים ביחד. יש פה איסגלוס העניין של חקיקה, עצם, שזה אבות של המשוך עצמוס ניסאווה, דירה לא יסבוך, לא יהיה לעצמוסי, ובזה גוף ולא באופן שזה שולל את השינוי, זה נמשך באופן של ציור שינויים לפי איפן המטה, לפי איפן עבודות של ישראל.
זה מה ש... אז זה מת... קשור עם כל אבות של הרבי, רוצה להגיד פה במים. אז זה העניין פה. אז זה אבות בניגל, הסתל לי קודם, כתשבריחו בכל העולמין, שזה שתי הדברים. מצד אחד ממשיכים את היקורת בקודש בריך הוא, המשוח עשה עצמו, שזה העניין של חקיקה. מצד שני, ממשיכים אותו בכל העלמין, לא רק באופן של בשווה, אלא גם כן שזה נמשך בכל דרגי ודרגי, לפי עניוני, עד למדרגי של גנים של אחרים, פה למטה ולמה זה הגשמי. עכשיו יש לי פה שאלה פשוטה. איך יירה? אז אבות של המגיד זה אותו דבר כמו אבות של אבות שם טוב. מה נפקים הנה? חייר זה אומר אותו דבר. מה אמר אבל שם טוב? שיהודי מתפלל ולומד, אז ידי זה הוא מוסיף תיס וסייר, ומשומס ומלוכים, ועד שמלך גודל ונירו, גם כנשק ספוסר. הרבי הסביר שזה גם הסתנס וסצוס. מה מגיד אומר אותו דבר? בסגנון אחר. מה עם החזל אחר? אז מה? אבל שם טוב אמר את זה ונגיע לאנביסונוסי, אבידה סעודון. אחר זה החילוק. אבל שם טוב דיבר בעיקר לדעת, בן אדם צריך לדעת את הגדלוס של האבידה שלו, את הערך של האבידה שלו, שעל ידי אבידוס הוא פועל כל זה. המגיד יותר מדגיש בהמשוך הסליקוס, מדבר את זה נדמה לו, מדבר על הגילו מלמיילו. זה כל ההבדל. סמיים פה מעניין, כן? הוא התחיל עם הבעל שם טוב בתור הקדומה, לפני הישבת בגנים, אחרי זה הוא ביאר את הישבת בגנים, ואז הוא מביא את התרס המגיד בתור ביו. מה התרס המגיד מוסיף ביו לגבי תרס הבעל שם טוב? אחרי זה נראה שהם אומרים אותו דבר במילים אחרות. אתה מסכים איתי? אז אפשר להגיד שההבדל הוא שהאיסופה של המגיד, איסופה של המגיד לחיירה, זה בנקודה של החיבור בשתי הדברים. החיבור בשתי הדברים. בתרס הבעל שם טוב מדברים על שתי דברים שונים. הבעל שם טוב אומר שבן אדם על ידי זה שהוא מתפלל ולומד, אז הוא מכניס, איך בלשון, כן? שבן אדם על ידי זה שהוא לומד ומתפלל, על ידי זה הוא ממשיך שפע בכל הילומס, במלוכים. אחרי זה אומר, כמו בתור דבר נבדל, שאפילו מלך גודל ונירו, גם הוא, שייכב, גם הוא מנשק את ה... זאת אומרת שזה מוסיף גם המשוך את העצמס. אבל בתרס הבעל שם טוב זה נראה כמו שני עניינים נבדלים. חידוש במגיד זה שזה שני הדברים ביחד. זה לכי רבות שלו. שאומרים שהווידה של ישראל כפי שזה באיפן של שינויים, זה פועל למיילו את הגילוי באופן של ממלא, שינויים, כזוקין, כבוחש, זאת אומרת, עניין של השתל של, עניין של ממלא. ויחד עם זה, איפה זה מגיע? למדרגה של חקיקה. זאת אומרת, זה, כאן יוצא שבמדרגה של חקיקה, באותו מדרגה של מלך גודל ונירו, ישנסוס עצמיס, ששם זה המדרגה של חקיקה, אז באותו מדרגה נחקק גם הציור פרוטי, גם הפרוטי העניינים של אבי נשום וסיסו אבי דוסו. ולכן על ידי זה, מה שנמשך זה... נמשך המשוך עשו עצמוס בתוך הציור, בתוך הפרוטים. ממילא יוצא שזה עבוד פה. הישבס בגן וחברי מקשיב לקרח השמיעיני שעל ידי עבודוסם של ישראל הם ממשיכים את הבחינה של הסתלק קורק צ'פריחו המשוך עשו עצמו, המשוך עשו אינסו והסבב כל העלמים. ויחד עם זה, זה פועל גם כן שהסבב יומשך בכל אילון ואילון לפי עניוני. זאת אומרת שגם... יש שזה החיבור של שתי הדברים, שבכל אילון ואילון, בכל מדרגה ומדרגה, שזה מצד הממלא, מה זה הטייס וסייר? הטייס וסייר שמבחינת העצמוס, בהממלא. כשקוראים פה את המיימר, כאן אפשר לראות אחר, כשקוראים פה את המיימר, אז בהמיימר, בנוכה פה, שזה כתוב פה, זה לא כל כך מודגש. כאן במיימר כל הזמן זה כתוב בסגנון, כמו שזה שני המשוחס. יש המשוחה של עצמוס, של סבב, כולם, ויש עוד המשוחה שממלא. שתי עניונים, כאילו שתי עניונים.
אבל חייר כל עבוד מהמגיד זה לא שתי, להפך, זה לחבר את השתי עניינים, שזה באותו דאגי, באותו עניין, ומילא אחד פועל בשני. סתם, אם תסתכלו, אז באנוכה הישנה, שם זה יותר מפורש. שם כתוב ממש ככה. באנוכה הישנה, הלשון זה ככה. שממשיכים את הסבב, וזה ממשיך. המשוך עשה סבב, פועל בהממלא, טייס וסייר. אחד פועל בשני, שזה לחייר מתאים עם כל החידוש של המגיד. אז זה תכן העניין. אוקיי. אז כל זה מסביר עד כמה ניגי העבידה של ישראל פה למטה, שעל ידי שיהודי עובד את הקדש ברוך הוא באיפן של איסקפי ואיסהפכה, העבידה בזמן הגולוס, אז על ידי העבידוסם של ישראל, אפילו במים בדומציה שלו, כשאומרים צייאז מסין, או מים בדומציה גנים של אחרים, אז יש מיילה מיוחדת בעבידוסם של ישראל, שזה פועל למיילה את כל העניינים, שהיהודי פועל על ידי העבידוס, הוא פועל איסטליק, ריקור, תשור וכל עומי, וזה גופה בשני אופנים, גם באיפן של סב, גם באיפן של מלא, והחיבור של שני הדברים ביחד. ועוד אחד נוסף, פה אני, בחלק הזה של המים, כשאמרתי שזה שהוא מביא פה את העניין של מורו, ואם תקוע מים, אז בהשיחה, שאחרי זה, אז הרבי מסביר, ונגיע להמתוקס המים במורו, כתוב בחסידס, שיש בזה שני פירושים. איך נהיה המתוקס המים? אז ביור אחד כתוב שזה היה, מים זה תירה, כאן שלא למדו תירה, לכן נהיה מרירוס, רגע שלומדים תירה, אז זה פועל את המתוקס המים, המתוקס על ידי תירה, יש עוד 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 ביום במדרש שמים זה הולך שהמתוקס המים זה היה על ידי עץ, סליחה, הקדוש ברוך הוא הראה לו עץ, על ידי העץ והאם תקוע מים, אז עץ זה עץ החיים, עץ זה תירה, עץ חיים מי למחזיקים בו, פירוש שני שעץ הכוונה עץ של סם המובץ, כך כתוב במדרש שמשה רבינו לקח עץ של סם המובץ וזה פעל את ה, יש מהמים הרבה מים ואימא לו ינס נטוש ידל מסביר את זה בריחוס, כאן הוא מסביר את זה בקיצור, זה מסביר בריחס במים מורים. יש את המתוקס המים שנעשה על ידי תירה, יש המתוקס המים עוד יותר נעלה, שהחשיכה נסתפך לנעירה, שזה המרירוס גופה, העיץ של סם המובץ, שדוד עשה תשובה, שההרע עצמו מביא אותך לעשות תשובה, שזה הסדינס נעשה לכזוכס, כמו שאלת רמר בבטניה, שמתוך ההלם והסתר גופה, זה עצמו מעורר אצלו את הצימון לליכוס, יש להתעורר בתשובה. שזה המיתיס העניין של יספחי חשריך לנעירה. אז הרב אומר בהשיחה שזה גם כן הקשר עם המים פה, של החידוש של המים פה. איך יכול להיות כזה מצב? שהחשך עצמו יתהפך לעיר, יספחי חשריך לנעירה, שזה עצמו יאיר, זה רק על ידי זה שממשיכים מעצמוס. העניין הזה, שיסחפך חשיך לנעירה, שהמרירוס גוף ונפח, זה על ידי שממשיכים מהמקום הזה. אז זה הקשר עם עבוד של המגיד. מכיוון שהבידוסם של ישראל נוגע בעצמוס, במדרגה של חקיקה, ובעצמוס, בחקיקה שם הזה, ולמעלה מכל גדר, לכן דווקא על ידי זה יכול להיות, אבל אם תקוע מים, המתוקה, בתכלס השלימוס, שגם החשיך גוף והתהפך לנעירה, שזה תכלס הכוונה של הגילוי של הסדלובי.